Muchy. ביי, מאמי שלי. אני יכולה ללוות אותו באוטובוס? אז לאן אתה מתגייס? שריון. אה, איזה יופי! תהיו חברים! אוי, אני לא יכולה לראות את זה. כל זה לא מתאים. אוקי, מה המידה התחתונים שלך? ברוכים הבאים לטירונות. זה לא משחק ילדים. אין יותר אמא, אין יותר אבא, אין יותר פוצימוצי. תבוא את הקורס. אפשר עוד פעם? לא עבד. שלוק! שלוק קטן! די! פספסת. די! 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 אמא חלס! תעזבי אותי! את עושה לי בושות. אז למה לא אמרת קודם? אם זה מה שאתה רוצה, אז... בסדר. יש לך פה משהו. נו, אז לאן יוצאים היום? מה יוצאים? כל היום הביתה.